היורבדה היא שיטת הרפואה ההודית המסורתית, שיטה עתיקה מאוד שקיימת אלפי שנים. איו משמעותה בסנסקריט חיים, וודה ידע. במכללת טרידמן בנינו תוכנית של 4 שנים ללימודי היורבדה, תוכנית שנעשית בשיתוף פעולה עם אוניברסיטת גוג'ראט ליורבדה, שהיא האוניברסיטה החשובה ביותר ליורבדה בהודו. לאחר 4 שנים של לימודים עיוניים ומעשיים, התלמיד יוצא מהלימודים עם ניסיון מקצועי, עם ביטחון ביכולות שלו לרפא אנשים. הלימודים נעשים באווירה הוליסטית, כשהעקרונות שמנחים את היורבדה מלווים את הלימודים מההתחלה ועד הסוף. נמסטה.